שר המשפטים, אמיר אוחנה, בוקר טוב לך, אדוני. בוקר אור, שבוע טוב. תודה שהגעת אלינו לאולפן. תראה, עושה רושם שהצלחתם במסע ארוך שנים שמגיע לסיוע היום. אף אחד כבר לא מאמין למערכת המשפט. אתם תקפתם 3 שנים עכשיו, יש חקירה חדשה נגד המידע החמישי. איזה יתרון יוצא מזה? ממש מסתייג מהניסוח שלך. הצלחתם, כאילו זו הצלחה גדולה שלא יאמינו מערכת המשפט. יש בעיה קשה של אמון הציבור במערכת המשפט, זה נכון. זה עולה בשורה של סקרים ומחקרי עומק, ולא נולד עם הביקורת של הפוליטיקאים כלפי מערכת המשפט. זה מלבה את ה... רגע, זה לא נולד עם הביקורת של הפוליטיקאים במערכת המשפט. זה עניין שאני מכיר אותו כעורך דין, שהיה במערכת שנים רבות. ואני חושב שעכשיו ייתכן שאנחנו נוכל להתחיל לראות תיקון. זה מה שאני לקחתי לעצמי, ואמרתי את זה בנאום הראשון שלי עם הכניסה לתפקיד. המשימה הראשונה שאני לוקח לעצמי זה לחזק את אמון הציבור במערכת המשפט. אבל לא עושים את זה בליטופים ולהגיד שהכל בסדר והכל נהדר והכל נפלא. מתקנים, עושים, משנים. אני כמובן... או ממנים אנשים מטעמכם. מה זה מטעמכם? תגיד לי, דניאל דד, מה, הוא פעיל ליכוד? הוא חבר מרכז ליכוד? זה 30 שנה פרקליט, מה זה ממנים אנשים איתם? אומרים שהכנסת סוס טרויאני, זה ציטוטים של פרקליטים. אז אני רוצה לשאול, כשהוא היה 30 שנה כמעט בפרקליטות, מנהל המחלקה הכלכלית, חבר בצוות ההנהלה הבכיר של הפרקליטות, גם אז הוא היה סוס טרויאני? מה זאת אומרת, איזה שטויות אלה? הוא נלחם כתף לצד כתף עם כל הדרג הבכיר של הפרקליטות, במאבק בפשיעה, במאבק בפשיעה המאורגנת, בשחיתות וכו'. והוא האדם שעל פי החוק מיניתי כי הוא ראוי לעמוד בתפקיד הזה. איזה מין טענה הזאת? מה, השר אוחנה, מה הסיבה שבגללה לא נפתחה עד היום חקירה בעניין הממד החמישי, ודווקא עכשיו, ממש רגע לפני הבחירות, זה קורה? שאלה טובה, שאלה קשה, שאכן מטרידה גם אותי. אני עכשיו למד כמוכם, אתם יודעים שהדרג הפוליטי לא מעורב בחקירות, אבל אני למד שכבר חודשים מונח מכתבו של המשנה ליועץ המשפטי לפרקליט המדינה, מומי למברגר, לעניינים פליליים. שאומר, יש פה היבטים פליליים, צריך לחקור אותם, חודשים. אז למה זה לא קרה? שאלה טובה, אני לא יודע לענות לך. בדקת? שאלת? הרי שר המשפטים הוא לא זה שמורה על פתיחה או סגירה של חקירה. מי שעושה זאת זה היועץ המשפטי לממשלה. אז השאלה צריכה להיות מופנה אליו. אבל יש לך הערכה, למה? לא, אבל יש לי דאגה גדולה, אני חייב להגיד לך. דאגה גדולה שמה? כי הרי בסופו של דבר, גם הפרקליטות וגם היועץ המשפטי לממשלה, כולם אומרים, אין שום קשר לבני גנץ, בין היתר בגלל זה... איך אפשר לדעת? רגע. שהחקירה עוד לא נפתחה. או בערך כמו שידעתם שאין קשר בפרשיית 3,000 של הצוללות, לנתניהו כבר בהתחלה. שונה. אני אגיד לך למה שונה. די דומה, אבל בוא, עזוב את זה. למה זה שונה? זה שונה משום שהחקירה בעניין 3,000 התנהלה. פה לא התנהלה חקירה, איך אפשר להגיד? מי חשוד ומי לא חשוד. המדינה ניח דוח על השולחן, מאוד ברור, כשהוא מפריע את המאשימה כלפי המשטרה. אבל עזוב, אני רוצה להשתים שאלה בשבילך. ואגב, אני שומע, כאמור, מגורמים אחרים בפרקליטות, שיכול להיות שכן יש היבטים פליליים, ושכן יצטרכו לבדוק את המסרונים של גנץ, של אלשך וכו', את הטלפונים שלהם. זאת אומרת, זה בתקשורת, אני מניח. בתקשורת. אוקיי. יכול להיות שכל זה קרה, אגב, העיכוב הזה, בגלל מה שאתה הסברת, פרקליטות בתוך פרקליטות? תראו, הייתה לי ויש לי עדיין ביקורת קשה על ההתנהלות של הפרקליטות. אני חושב שכאמור... אתה חוזר בך מהאמירה הזאת? מה פתאום? פרקליטות בתוך הפרקליטות עדיין קיימת? אז אני חושב שעכשיו, כשמי שמונה לעמוד בראש המערכת זה דניאל דד, ומיניתי אותו בגלל שחשבתי שהוא קורץ מחומר אחר, ולא more of the same. כי אם אני צריך לתמצת את הביקורת של הפרקליטות, כל הביקורת שלי על הפרקליטות, אם אני צריך לתמצת אותה לשתי מילים, הייתי אומר ששתי המילים הללו הן שיקרון כוח. כך התנהלה הפרקליטות לצערי משך זמן רב מדי. בדן זיהיתי משהו אחר, זיהיתי מודעות למגבלות הכוח, לריסון הכוח. הוא מפחד מהפוליטיקאים, אתה אומר. לא, ממש, הוא הגיש כתבי אישום נגד פוליטיקאים. אז אני שואל, מה זה ריסון הכוח? אני אסביר. או שיש או ש... אגב, אני מברך את הפרקליטות הזה שהם פותחים בבדיקה או בחקירה, מצוין שהם עושים את זה, כי אם יש חשד שכולם יחקרו. בדיוק. אבל אתה יודע, הבעיה היא שמתוך הפרקליטות אתה שומע את הביקורת שאומרת, הוא משלם עכשיו קש מני לאמיר אוחנה. תראה, דניאל דד, באמת, אפילו אנשים שהם מתנגדי הגדולים ביותר, כשהחלטתי למנות אותו, מה שנקרא, סליחה שאני אומר, אני יודע שזה קולגות שלכם, שופרות הפרקליטות, כן, כתבי החצר, אפילו הם אמרו, תראו, על דן אי אפשר להגיד, הוא ראוי, אי אפשר להגיד שהוא לא ראוי, והיועץ בעניין הזה טיפס על עץ גבוה מדי. כי זה האיש כאמור, כמעט 30 שנה בפרקליטות, בצוות הבכיר של ההנהלה, ראוי, מנהל מוכשר, אתה יודע, יש עליו המלצות מכאן ועד להודעה חדשה.
אז מה קרה? פתאום קיבל החלטה שלא נוחה לאיזה צד פוליטי, פתאום הפרקליטות הפכה להיות פוליטית. אגב, גנץ אומר שזה תוצאה של לחצים פוליטיים. שישתה כוס מים וירח ארומה אחרת. אין שום קשר, אתה אומר. גנץ? כן. מה הוא יודע על מערכת המשפט, ומה הוא יודע בכלל על רוב הדברים שהוא מדבר עליהם? אתה יודע, חלק מהדברים שאומרים עליך זה שאתה בובה על חוט של נתניהו, ולא בנימין נתניהו, אלא יאיר נתניהו. אני חושב שפחות אנשים כבר מאמינים בזה, אטילה. עזוב מה מאמינים, הם אומרים את זה, אז... אז אני חושב שפחות אנשים מאמינים בזה, תראה. אני... לא. עם יאיר נתניהו, מעולם לא נפגשתי בארבע עיניים. אני מסתכל לך בעיניים שלך ואומר לך את זה. בחצי שנה האחרונה היו לי איתו על כף יד אחת כמה מפגשים, כולם ביחד עם אנשים נוספים. לא, סליחה, מה? גם לא התכתבתי איתו בוואטסאפים, אוקיי? גם לא שוחחתי איתו בטלפון, אוקיי? אז בוא, האגדה האורבנית הזאת על יאיר נתניהו, אפשר להוריד אותה מהשולחן. תגיד, אני רוצה לשאול אותך ככה... רגע, אני רק רוצה להשיב, כי אטילה אמר מילים קשות. את האג'נדה שאני מביא כלפי מערכת המשפט, אני לוקח איתי עוד מלימודי המשפטים. אנחנו מדברים על 20 שנה בערך. לא, פחות מ-20 שנה. אמרתי אותה עוד הרבה לפני שנהייתי שר משפטים, עוד הרבה לפני שנהייתי חבר כנסת. והיום, ברוך השם, בעידן הפייסבוק אפשר לבדוק, אפשר לראות, אני מוכן לשלוח לך. אז אי אפשר להגיד שהמצאתי עכשיו איזה אג'נדה למען נתניהו. זה אג'נדה שאני הולך איתה. אתה לא מרגיש קצת אי נוחות עם ההקבלה הזאת שאתם עושים בין הסיפור של בני גנץ בממד החמישי לבין הסיפור של נתניהו? הרי אי אפשר בכלל להתחיל להשוות את המצב של השניים האלה מבחינת התסבוכת המשפטית, ולמרות זאת, אתם מעלים את זה על ראש שמחתכם בקמפיין. א', מבחינה פרוצדורלית, בוודאי שחקירות נתניהו נמצאות בשלב הרבה יותר מתקדם. זה כבר כתב אישום, כן? ואצל גנץ זה אפילו לא התחיל. אבל מבחינה מהותית, החומרה היא חומרה אפילו קשה יותר. תראי, בהקשר של הממד החמישי, אני אסביר, בהקשר של הממד החמישי, בני גנץ הוא או מושחת או פלקט. אחד משניים. פלקט, למה הכוונה? יש מין תרבות כלכלית כזאת, תרבות שלטונית, שלוקחים גנרלים, שאין להם שום מושג בעסקים, אין להם שום מושג בכלכלה. רגע, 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 סליחה, אתה יכול לדחוף את זה ציבורית, אבל זה לא משפטי. תן לי שנייה, תן לי שנייה. שנייה, רגע. לא, זה כן משפטי. בוא נחדד את זה רגע. אני אענה לך, זה כן משפטי. כמו שאתה... אבל אטילה, תן לי לסיים את המשפט. אתה מסיים, אבל אתה יודע. מה זה עניינו של הפרקליטות אם הוא פלקט? יכול להיות שהוא פלקט, אגב. אני אסביר. קודם כל זה עניינו של הציבור, בוא נתחיל מזה. זה כן. 100%. לוקחים מישהו שאין לו שום מושג בעסקים, ושמים אותו כאיזה פותח דלתות כזה, פותח דלתות, גנרל, שם וזה וזה וזה. ואז מפעילים אותו גורמים אחרים, ומובילים לכך שיש פה עסקה פלילית, לפחות לפי מומי למברגר, יש פה חשד כזה, כן? הוא מציג בפני המשטרה מצג כאילו שהחברה יש לה לקוחות רבים, בעוד שאין לה לקוחות. הוא מציג מצג שהיא פועלת 4 שנים בעוד שהיא פועלת רק 2. הרי זו חברה שיש לה לקוח אחד ומוצר אחד. זה לא, אתה יודע, זה לא הצבא, זה לא צבא הגנה לישראל שהרמטכ"ל לא יכול לדעת כל מה שקורה. אין מצב שהוא לא ידע. אז אני אומר, או מושחת או פלקט, אלה האלטרנטיבות. והביא חברה לפשיטת רגל, אבל זה לא נגמר שם. כי יש לך, אתה יודע, כחול לבן חרטה על דגלה את תואר המידות וניקיון הכפיים, ואזרחים רבים נהו אחרי הדבר הזה. אבל פתאום אתה מוצא שזה לא רק בני גנץ, כל מקום כמעט שאתה הופך אבן, אתה מוצא שם שחיתות. אתה מוצא אצל גבי אשכנזי, וזה הזמן לשאול, ואתם כעיתונאים, אני מניח שגם אתם תצטרפו אליי. למה לא לספר לציבור? למה לא להפיר, לבטל לצווי איסור הפרסום? למה לא לספר? הציבור רוצה לדעת. הציבור רוצה לדעת מה היה שם. אם אין שם... תשמע, הציבור רוצה לדעת, כי אתם בעצם עושים מזה המון אש. רגע, אטילה, אתה לא סקרן לדעת מה היה לסחות? אני רוצה לדעת הכל, אני מוכן לחשוף. אז בבקשה. תן לי הכל, אני חושף. אז מה, אז רגע, אז אם זה משרת הליכוד, אתה חוזר בך מהאג'נדה שלך? האג'נדה שלך שהציבור ידע. יפה, שהציבור ידע. השר אוחנה, אני רוצה לדעת הכל. יפה, אבל אני רוצה לשאול אותך בכל זאת. אתם מגיעים למערכת הבחירות הזאת, כשראש ממשלה אתם מציגים למעשה מועמד לראשות ממשלה, שמשפטו נפתח יום אחרי השבעת הכנסת. האם זה לכבודה של מדינת ישראל, המצב הזה? אני שואל אותך אפילו כאזרח המדינה. כל אזרח שתומך בשלטון החוק, צריך לקבל את שלטון החוק במלואו, והמשמעות של הדבר הזה שאדם חף מפשע עד שלא הוכחה שמתו בבית משפט. כן, קוראים לו גם. ראש ממשלה. למה? אני לא האשמתי אותו. אמרתי, צריך לפתור בחקירה. זה יותר חמור מכל דבר אחר. אטילה, לא נכון, אני מאוד עקבי. אגב, גם בראיון הבוקר שאלו אותי, האם גנץ צריך להתפטר מתפקידו? בגלל זה אמרתי, לא.
כמו שאמרתי על ראש הממשלה, אני אומר גם על גנץ. אבל צריך לחקור, לא יכול להיות שצד אחד נחקר, וצד שני, לא גבי אשכנזי, לא בני גנץ, לא אדון רם בן ברק, לא יואב תואר עמידות סגלוביץ' ולא יאיר לפיד. אבל זה לא מצב לא נחקר. שאתה לא מתכווץ מהמצב הזה שראש ממשלה מנהל את הקבינט ואז יושב על ספסל נאשמים? ממש לא, קודם כל הוא ניהל את הקבינט ואת הממשלה גם בזמן שהיה בזמן החקירות, ואמרו לו, אתה לא יכול להיות בבוקר בחקירה ובערב נהל קבינט. והוא עשה את זה בצורה מצוינת, ויחסי החוץ של ישראל מעולם לא היו טובים יותר, הביטחון, הכלכלה, התעסוקה. אבל אתה יודע שבמשפט התעסוקה... הפלילי הדיונים צריכים להיות רגע, מאוד צפופים, רגע, לפעמים רגע. יום אחרי יום. אני רוצה יום. להשיב לך, אני באמת משיב לך. שורה של אנשי ציבור שהואשמו בעבר, הוגשו נגדם כתבי אישום, זוכו. יעקב נאמן, אביגדור קהלני, רפאל איתן. אז האם אנחנו מוכנים לסכן את עתידה של מדינת ישראל? כך אזרחים רבים שהצביעו ליכוד רואים בנתניהו האדם שצריך להוביל את מדינת ישראל. לסכן את זה בשם איזה, לא. בשם איזה עיקרון שאיננו חלק משלטון החוק. שאנחנו מרשיעים אומר... אדם לפני ש... רגע, שמשפטו לפי יתנה. אומר, לפי אני לא מקבל את זה. לפי מה שאתה אומר, השר אוחנה, אם, כמו שאומרת מורן, בן אדם עם שלושה כתבי אישום או סעיפים... זה או לא סעיפים, שלושה כתבי אישום. כתב אישום עם שלושה סעיפים קשים. מרמה, הפעת אמונים ושוחד. יכול לנהל את המדינה פיקס ולנהל משפט. אתה בן אדם שעוד לא התחילו אפילו לחקור אותו, ולפי שעה אומרים שגם הוא לא חשוד. אבל בני גנץ... אני אומר, ההשוואה שלה... לפי התזה שלך, אני אומר. לא, אתה... לפי התזה שלך הכל פיקס. אתה יצרת איש קש ואתה מתווכח איתו. לא, אני שואל. עומד מולך מי שלא אומר שבני גנץ צריך להתפטר בגלל החקירות שהתנהלו או לא התנהלו נגדו. עזוב, שתהיה חקירה. אני אומר דבר אחר, בני גנץ לא קשיר... לא בגלל החקירות והחשד לכלים. הוא לא קשיר, כי אין לו את הניסיון, אין לו את הידע, אין לו את היכולות. הוא לא מצליח להרכיב ארבעה משפטים בלי שיעשו ממנו איזה גיג וצחוק. זה טיעון פוליטי שאפשר לשמוע אותו פוליטי, אבל לא משפטי. ואני לא מוכן שישראל תהפוך ללעג ולכלס בעיני העולם. אתה כורך את זה, תשמע. כן. ראש ממשלה על ספסל הנאשמים זה לעג וכלס. ראש הממשלה נהנה מיוקרה בינלאומית, שהלוואי שכל ראש הממשלה שיבוא אחריו... בזה אנחנו מסכימים. אגב, בהנחה שבאמת תהיה הכרעה עוד מעט ונתגלגל סוף סוף לכנסת מתפקדת, האם חוק צרפתי למניעת חקירות עתידיות לראש ממשלה מכהן זה דבר שאתה רוצה להוביל אותו? תראי, אני לא מכיר עיסוק בחוק הצרפתי למעט בתקשורת. אני חושב שיאיר לפיד, כשכתב בזמנו בשבחי החוק הצרפתי, דווקא היו דברים של טעם. משום שאת רואה פה עוד ועוד, והנה עכשיו זה גם משני הצדדים, ניסיונות לקבוע מי יעמוד בראש מדינת ישראל באמצעות אגף החקירות. אמר המפכ"ל הקודם, רוני אלשיך, הוא אמר יחה, שימו לב, מפילה ומרכיבה ממשלות. עכשיו מילא מפילה, כן אני לא, מבין. אז כן או לא, אתה רוצה חוק כזה? מרכיבה ממשלות. אני אומר, אם אנחנו נמשיך להתנהל ככה שהכל הולך לחקירות והכל מוכרע במישור הפלילי, אז זה מדאיג אותי. אני עוד לא יודע להגיד לך, תומך או לא תומך. ואתה הרגע רוצה חקירה, זה קטע מדהים. אני, הלוגיקה שהיא קופצת מהגג. אתה הרגע רוצה חקירה נגד יריבך הפוליטי. עטילה. אתה אומר, רגע, אבל הכל מוכלל בחקירות, אתה צריך למנוע את זה. עטילה. אני מבולבל. לא יכול להיות. אתה לא מבולבל. אני מאוד מבולבל. אתה לא מבולבל. לא יכול להיות שחוקרים רק צד אחד, וצד השני לא נובעים. אז אם חוקרים צד אחד, שיחקרו גם את הצד השני. אם לא חוקרים, שלא יחקרו אף אחד. על זה יש לנו הסכמה, אני שואל עוד פעם. אני רק מדבר, אין דבר כזה, דין אחד לנתניהו ודין אחר לכל היתר. את זה אני לא מקבל, אתה כנראה מקבל, בגלל זה אתה מבולבל. לא, אני מבולבל כי אתה אומר שאתה לא רוצה חקירות. אתה שוקל, אתה מוטרד מזה שהכל הוכרע על ידי משפט וחקירה. אמרתי שאני חושב שאם אנחנו נמשיך להתנהל כך, שהעתיד הפוליטי של מדינת ישראל מוכרע בחדרי החקירות של יחה, אנחנו עלולים להפוך למדינת משטרה, מה שאיננו, אני חושב, רובנו, איננו רוצים להיות. טוב, לאומיאדה הייתה פה בסוף שבוע, טילה, אני מניחה שלא היית שם. פחות. עד כמה... חבל, היית נהנה. עד כמה מה שקורה שם מייצג באמת את השטח הליכודים, בכלל צריך להגיד ככה סוגריים שנבחרת למקום הראשון שם ב... תודה ותודה כמובן לכל מי שהצביעו עבורי. תראי, אני מגיע לכל האירועים הללו מאז שהם התחילו, והיה חשוב לי להגיע גם השנה. זה אירוע בעיקר חברתי. אנחנו רואים את הפעילים, רואים את החברים, חברי המרכז, ראשי הסניפים, כולם ביחד דנים גם בענייני דיומה, גם בעניינים אידיאולוגיים. אבל גדעון סער, נגיד, הגיע מקום 20, עד כמה הדבר הזה משקף את מה שיקרה אולי, זעם של השטח עליו? תראי, אני חושב שההצלחה של גדעון סער בפריימריז האמיתיים נבעה מכך שהוא השכיל לעמוד ולגבות את ראש הממשלה מעל כל במה. ואני הייתי לצידו בחלק מהבמות הללו ושמעתי זאת, ואנשים אמרו, טוב, מצביעים לגדעון, זה לא נגד ביבי. עכשיו אני לא בטוח שאנשים יחזרו על הצבעתם מהטעם שברגע הקשה ביותר של נתניהו כשהיועץ המשפטי מודיע שהוא מגיש כתבי אישום החליט מר סער להתמודד נגדו. אני חושב שזה היה מהלך לא נכון, לא ראוי,
ולדעתי, הוא ישלם על זה מחיר פוליטי. השר אמיר אוחנה, תודה רבה שהגעת אלינו לאולפן. מיד יישב על הכיסא מי שיגיב לדברים שהשמעת כאן. בטח, בטח, מאיר כהן מכחול לבן, זה קורה הנה עכשיו. לחיצת ידיים, בלי פחד מקורונה, מורן. כן. בימים אלה זה לא הולך ברגל.